כל אני רוצה, יש מגיא פה, אני רוצה להודות מקרב לב ליעקב עמידרור ולשלמה זייטמן, חברנו, על המפגש הזה. כמה מילים של רקע ואחרי זה שאלה קצרה, ואז אני אתן ליעקב את כל הזמן הנדרש להסביר את הנרטיב שלו. אז קודם כל, מפאת קוצר הזמן ורוחב היריעה, אני מציע שאנחנו נתרכז בשיחה הזאת, אך ורק בנושא האישור שנתן ראש הממשלה למכירת הצוללות לגרמניה, למצרים. אנחנו פה להקשיב להסבר שלך ברוב קשב ונפש חפצה. אז אני ככה, קודם כל, נפש חפצה הפך להיות ביטוי חשוד, אבל קודם כל, אני לא פה בתור דובר של ביבי, שביבי יסביר את עצמו, אם הוא רוצה. הדבר השני, אני רוצה להסביר את כל עניין הצוללות, כי אני חושב שאם מסתכלים רק על חלק מזה, על חלק קטן, אני מבקש לדבר על כל הנושאים, משום שלדעתי עיסוק רק בנושא הצוללות המצריות, יוצר תמונה לא נכונה, משום שהוא מתעסק עם פריט שבעיניי הוא הכי פחות חשוב, במשהו שהוא הרבה יותר רחב. ואני יודע מה הקבוצה הזאת חושבת, אבל אני גם מעריך, אני לא יודע, שנגיד שלא היו צוללות למצרים, כל הקבוצה הזאת הייתה חושבת שביבי צריך לעוף מהתפקיד של ראש הממשלה. ולכן זה נורא נחמד לתלות את הכל בצוללות המצריות, אבל בשביל ההגינות של השיחה בינינו, תודו בלבכם שלא זאת הסיבה שאתם רוצים שהוא יעוף, או שאתם חושבים שהוא לא בסדר. מה אני לא מתכוון לדון? אני לא מתכוון לדון בכל נושא הסוכנים. כפי שידוע לכם, לכל מי שמוכר במדינת ישראל נשק יש סוכנים, היה סוכן גם לפני גנור. במקרה יצא שרוב הסוכנים במדינת ישראל הם טייסים, כי רוב הנשק שאנחנו קונים הוא מטוסים. אבל זה מקצוע מכובד, אני לא מתכוון להתעסק בכל הנושא הזה. זו פרשה מעניינת, האם צריך בכלל סוכנים, לא רוצה להתעסק. שנים אחרי שסיימתי תפקידי כראש המל"ל, ביקש ראש הממשלה שאני אבדוק את השאלה של צוללת חמישית או שישית. ושלא ניכנס לפרטים ולהלאות אתכם, יש שני מחנות, אחד בעד 5 צוללות, אחד בעד 6 צוללות. אחרי שלמדתי היטב את הנושא, לשני הצדדים יש נימוקים כבדי משקל, בצד של 5 זה בעיקר נימוקים כלכליים, צוללת זה כלי יקר מאוד, גם לקנייה וגם להחזקה. ובסוף הגעתי למסקנה שזה עניין של רמת הפסימיות שלך. אם נשתמש במשהו שאתם בקיאים בו, זה כמה מטוסים אתה משאיר מאחור להגנת שמי המדינה, כשכל חיל האוויר ממריא למרחקים של מאות קילומטרים בשביל לתקוף. אין לזה הרי תשובת בית ספר, וזה נורא מותנה במי שמקבל את ההחלטה. או, בחיים האזרחיים, כמה אתה מוכן לשלם עבור ביטוח נגד רעידת אדמה. לא הייתה רעידת אדמה במדינת ישראל נדמה לי 100 שנה. ובכל זאת יש אנשים שמשלמים ביטוח נגד רעידת אדמה. זה ההבדל בין הצוללת החמישית לצוללת השישית. עד כמה אתה חושב שצריך שלייקס למכנסיים עם חגורה. יש נושאים ששווה בשבילם לשלם את הביטוח, ויש נושאים שלא, ועוד הפעם, לובשי המדים נטו ללכת לשיקול הכלכלי, והגורמים המדיניים נטו ללכת לשלם יותר ביטוח. אבל אז באתי לראש הממשלה, אמרתי לו בכלל לא זאת הבעיה. הצוללת הראשונה מתוך 5 שיש לנו היום הגיעה ב-1997. אי אפשר להחזיק אותה יותר מ-30 שנה, בניגוד לכלי רכב על היבשה ואפילו מטוסים, יש לה פג תוקף אחרי 30 שנה. ואם אנחנו לא נזמין צוללות, ב-2027 תצא הצוללת הראשונה, ובמשך, בשלושת הראשונות הגיעו בצמוד, אם אין כל שנתיים או משהו כזה, אנחנו נשאר עם חצי יצי, או פחות. מאחר ואתה עומד לנסוע לבקר את הקנצלרית, והיא עומדת לפני בחירות, ולא ברור איך יגמרו הבחירות האלה. אני ממליץ לך לסכם עם הקנצלרית על 9 צוללות. 6 בחוזה ועוד 3 באופציה. כך נודע אגדת צי 9 צוללות. אף אחד לא התכוון שיהיו צי של 9 צוללות, אלא שהצוללות האלה יחליפו אחת את השנייה ברבות השנים, ותמיד מדינת ישראל תהיה או עם 5 או עם 6. כמה שהיא תחליף. כמו שאמרתי לכם, אני מאלה שחושבים שבעיתות מסוימות לא תהיה ברירה ואני צריך להיות עם 6, אבל זה עניין שנתון להחלטה בכל פעם. אני זוכר אפילו את השאלה של ראש הממשלה שאמר לי, למה כל כך הרבה? אמרתי לו, אני רוצה שגם לנכדים שלי יהיו צוללות. כי אני מאמין גדול בצורך האסטרטגי של מדינת ישראל בצי צוללות חזק. שבוע אחרי שדיברתי עם ראש הממשלה, עדכנתי את מי שממונה על העניין במשרד הביטחון. הוא זוכר את העדכון. והוא אומר שהוא עדכן את המערכת שלו. ראש הממשלה התחיל בסדרת דיונים, נסע, סיכם עם הקנצלרית באופן עקרוני, התחיל סדרת דיונים, בסדרת הדיונים הזאת דעתי לא התקבלה. התקבלה דעתו של הרמטכ"ל לקנות 3 ועוד 3 באופציה. זאת אומרת, ראש הממשלה הוריד 3 צוללות מההצעה שאני חשבתי שהיא ההצעה הנכונה. נשמעה הטענה, למה למהר? למה למהר? אנחנו החלטנו על צוללת ב-2010, השנה עכשיו 2020, והצוללת עוד לא פה. צוללת, מרגע שמחליטים עליה, המשא ומתן המדיני, המשא ומתן הטכני, הבנייה שלה וההפיכה שלה למבצעית, זה בין 8 ל-12 שנה. אם אתה קונה איזה as is, זה 8, אם אתה רוצה שינויים, זה 12 שנה. ולכן, כאשר קיבלנו את ההחלטה, ראש הממשלה קיבל את ההחלטה ב-2015, זה לא היה מוקדם מדי, זה היה בדיוק בזמן, אני אומר לכם עוד פעם, הצוללת השישית, קיבלנו החלטה ב-2010 בקבינט, השנה 2020, הצוללת עוד לא פה, אני לא יודע מתי תגיע, אני כבר לא בקיא בחומר. הסתבר לי תוך כדי שראש הממשלה אישר למצרים פעמיים, פעם אחת לפני שנכנסתי לתפקיד, שהוא לא מתנגד למכירת צוללות למצרים, אז נאמר לי שזה נעשה בדיון רב משתתפים, ופעם שנייה, אחרי שסיימתי את תפקידי, שהוא אישר לתת למצרים צוללות יותר משוכללות. וזה כבר היה אחרי שהייתי בתפקיד, אז אני לא בקיא להגיד לכם אם זה נדון בכלל באיזשהו מקום, הטענה היא שזה לא נדון. למה בעיניי זה הרבה פחות חשוב? תראו, המצרים, בניגוד לנו, משלמים עבור הצוללות. אנחנו מקבלים שליש במתנה ושליש שאנחנו משלמים.
אם אנחנו נגיד לא לגרמנים, הגרמנים יקבלו את דעתם, אף אחד לא הבטיח שהם יקבלו את דעתם, אבל נגיד שהם יקבלו את דעתם. המצרים יכולים לפנות לפחות ל5 מדינות נוספות, 4 או 5 מדינות נוספות, שמייצרות צוללות מהסוג הזה. דרום קוריאה מייצרת, צרפת מייצרת, יפן מייצרת, וכנראה שגם רוסיה וסין. הטענה הייתה שהצוללות הגרמניות הן הכי טובות בעולם, ובכן, האוסטרלים קיבלו החלטה לפני שנתיים לקנות 12 צוללות. הם בחנו את כל העולם, ובסוף קנו איפה? בצרפת. קרי, לפחות האוסטרלים חושבים שהצוללות הצרפתיות לא נופלות מהצוללות הגרמניות. אני חושב שאם אנחנו אישרנו לגרמנים, עשינו דבר נכון. א', זה מערכת שאנחנו מכירים אותה, וב', היא יותר רגישה לצורכי הביטחון של מדינת ישראל, וזה עמד למבחן. כשמורסי היה נשיא, אמרה הקנצלרית לראש הממשלה, אם מורסי יהיה הנשיא, המצרים לא יקבלו את הצוללת. קרי, השיקול שנלקח שאם כבר נגזר של המצרים תהיה צוללת, זה יהיה, שתהיה גרמנית, יש לנו יתרון בגלל מערכת היחסים שלנו עם גרמניה. האם צריך היה לספר למשרד הביטחון? ודאי שכן, ואין לי שום הסבר. אני לא מתכוון לתת שום הסבר כי אין לי. למה זה לא נמסר למשרד הביטחון? אם תשאלו אותי, הסיבה היא לא קונספירסי, אלא טיפשות. לא כי אני יודע, שלמדתי ברבות השנים שיש לך בעיה, הסבר אחד הוא קונספירסי ואחד הוא טיפשות, קח את הטיפשות, זה קורה הרבה יותר פעמים. אבל אני לא יודע. חקירה? מה? אתה בעד חקירה? לא יודע, אני לא עוסק בחקירות, לא מבין בחקירות. לא יודע. יכול להבין. מה יש פה להבין? האם אתה חושב שפרשה כזאת דורשת חקירה או לא? לא, אני לא רואה בה איזה משהו גדול שמצריך חקירה. עם כל טעות שמישהו עושה, עם כל טעות רגע, אתה מתווכח, אני אמרתי דעתי, אתה אמרת את דעתך, לפני עוד אמרת. הרי אתה רוצה חקירה לא כי אתה רוצה שביבי יעוף מפה. מה הקשר? מה הקשר? הרי אם לא תהיה חקירה הזאת, תהיה חקירה אחרת. עכשיו, כן, זה ברור, הבעיה שמפריע לך שלמצרים יש צוללות... עזוב מה מפריע לי, אתה הבן אדם שמספר פה את הסיפור, אתה אומר שלא מספר... אז אל תפריע לי לספר את הסיפור. לא, אבל אתה מספר סיפור... אז אל תפריע לי לספר את הסיפור. אנחנו נבחר אותך, יעקב, חבל, יש לך דעה אחרת, תגיד אותה. לא קשור לדעה, אתה מסביר לנו הסברים של שעה. אני מסביר מה שאני יש להסביר. תקשיב, ייקחו אותך, אתה תסביר את מה שאתה רוצה להסביר. תמשיך לנו. מה שאני רוצה להסביר. רגע, אם אפשר מילה... בעיניי לא בסדר, שיהיה ברור רק, בעיניי לא בסדר, אם לא מסרו למשרד הביטחון שאישרו לגרמנים לקבל את הצוללות, זה לא בסדר, שלא יהיה פה שום משהו, אני חושב שזה לא בסדר. היות ואני לא יודע מהו הקנה מידה לחקירות, אז אני לא רוצה להגיד אם כן או לא, אם זה טעויות כאלה נתקלות בחקירות במקרים אחרים, אני לא יודע. סתם אני אתן לכם דוגמה. ראש הממשלה לא סיפר לאף אחד בצבא שהוא הולך לחתום על הסכמי אוסלו. אז בגלל זה צריך לעשות ועדת חקירה, אתם בעד ועדת חקירה על אוסלו, אף אחד במערכת לא ידע. ראש הממשלה הסתיר מכולם שהוא הולך לחתום על אוסלו. אתם בעד ועדת חקירה? מדיני, זה לא ציוד ביטחוני. מה ההבדל? לאוסלו אין השלכות ביטחוניות? לאוסלו יש יותר השלכות ביטחוניות מאשר לצוללות במצרים. הרבה יותר השלכות ביטחוניות מאשר לצוללות במצרים. וראש הממשלה החליט שהוא לא מספר לאף אחד. דרך אגב, אני חוזר עוד פעם. לא בסדר שהוא לא סיפר על זה שהוא אישר את הצוללות למצרים. אני אומר עוד פעם, אני לא מגן על זה. לדעתי זה לא בסדר. שאני אהיה ברור. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת, האם צריך לעשות ועדת חקירה? יום אחרי שיעשו ועדת חקירה על אוסלו, אני אהיה ועדת חקירה על הצוללות. אבל ברור לי למה אתם, שאתם נגד ביבי בכל מקרה, רוצים ועדת חקירה במקרה הזה, ובאוסלו זה משהו אחר. למה זה משהו אחר? בעיניי הרבה יותר חמור אוסלו מאשר הצוללות. איך עושים את זה בלי הדרג המקצועי? מחליטים להכניס את ערפאת עם כל כוחות הביטחון שלו לתוך לב ארץ ישראל, בלי לשאול את המערכת המקצועית. ומביאים אליה פאטה קומפלי. זה לא יותר חמור, בעיניי יותר חמור. אבל זה עניין של דעה. אתם בעד ועדת חקירה, דרך אגב, אני לא אומר שאני נגד, אני לא יודע. אם תגידו לי שבדברים כאלה נהוג למנות ועדות חקירה, אני בעד, אבל בעיניי אוסלו יותר חמור. אם יהיה דיון על זה. ולכן, בעיניי, הנושא של הצוללות המצריות הוא הכי פחות חשוב, כי לא יכולנו, אם היינו יכולים למנוע מהמצרים לקנות צוללות, אז זה באמת טענה רצינית. מאחר וברור לחלוטין שהם משלמים את מלוא הכסף, ואם לא היו קונים בגרמניה, היו קונים באחת מחמשת המדינות האחרות, אם באמת צדק מי שאמר לי שגם רוסיה וסין מוכנות למכור כאלה צוללות, אבל בוודאות דרום קוריאה, יפן וצרפת, אז זה באמת הייתה בעיה, אבל מאחר וזה בלתי ניתן למניעה, הם יכולים לקנות את זה בכל מקרה. בעיניי, מול גודל העניין, השאלה אם יהיה להם צוללות או לא יהיה להם צוללות, מהסוג הזה או מהסוג האחר, פחות חשוב, ואם הייתי נשאל היום, האם עדיף לנו שהם יבנו את זה בגרמניה, או באחת מחמשת המדינות האחרות, עדיף לנו שיבנו את זה בגרמניה. זה כל מה שהיה להגיד, עכשיו אתם יכולים לשאול מה שאתם רוצים. אוקיי, חברים, מי מתנדב להתחיל? זה יוסי, אני... שם? כן, כן, ודאי. כן, קודם כל תודה על הסקירה, אבל אני חושב שאתה מאוד מקטין את התיאור שלא סיפר לצבא, כאילו שזה איזשהו משהו קטן. בסופו של דבר, מה שאנחנו מבינים מהחומרים שפורסמו, שנעשה כאן איזשהו מהלך מאוד מודע של ראש הממשלה, שפעל מאחורי הגב של מערכת הביטחון, כולל מול בוגי שר הביטחון שמדבר על זה הרי השכם והערב. וזה לכן, כשאתה אומר לגבי הטיפשות הקונספירציה, אני באופן עקרוני נוטה להסכים מהאמירה שלך, אבל במקרה הזה זה ממש נראה כמו קונספירציה. אני ניסיתי להבין מה ראש הממשלה מרוויח מהקונספירציה הזאת. אז יכול להיות הסבר אחד, שראש הממשלה, הרי ההחלטה, אם אני צודק, וההחלטה על 6 צוללות שלנו היא נכונה, ובעיניי היא נכונה, ואני יודע שמולי הצעדים שאני עשיתי אולי היא לא הייתה מתקבלת, גם בזה במערכת קודם. סליחה, אני רק רוצה להבהיר, אני התייחסתי לאישור למכירת צוללות למצרים, לא לצוללות. כן. לא, אבל ניסיתי להבין, כשאתה אומר מול ההסבר, מה ראש הממשלה מרוויח מזה שהוא מסתיר? אני לא מצאתי שום דבר.
זאת אומרת, הרי אם הוא היה בא ואומר לשר הביטחון, תשמע, נפגשתי עם הקנצלרית, הקנצלרית שאלה אותי, אמרתי לה, yes. הרי בוגי לא היה עוצר את זה. זה היה ברור שזה בפררוגטיבה של ראש הממשלה לקבל כזאת החלטה. שאלתי את עצמי, מה ראש הממשלה מפסיד, מרוויח מזה שהוא לא אמר להם, ולא מצאתי. אז הסתכלתי על זה ואמרתי, תראו, אם אין שום הסבר הגיוני לרווח בקונספירציה, אז כנראה שזה טיפשות. עכשיו, אם מישהו יבוא ויגיד לי, תשמע מזור, אתה תמים, הנה הרווח שלו. אז אני אומר, אם זה הגיוני, מה שאתם אומרים, אז בסדר. אבל מאחר והמבחן האמיתי הוא 6 צוללות שלנו, ששם ראש הממשלה הפחית 3 צוללות, ראש הממשלה יכול לקבל את ההמלצה שלי ולומר, הרי כולם אומרים, תראו, הוא הרוויח, היה לו מניות, אני לא יודע איפה. בסדר. אז לפי ההיגיון הזה, הוא צריך לקבל את ההצעה שלי ל9 צוללות. למה הוא ירד ב3? הרי פה היה רווח הרבה יותר גדול, מכל נקודת מבט שהיא. אז הרווח שצריך להיות ממה? מזה שהגרמנים ימכרו למצרים וסיטי גרופ תרוויח עוד כך וכך כסף. אני לא הצלחתי להבין את הקונספירציה. אם מישהו ישים קונספירציה, ויאמר, חבר'ה, זה צריך לחקור, הנה הקונספירציה, אז אולי תשתנה דעתי לגבי החקירה. לקראת העתירה. הכל מוסבר בעתירה. כל הקונספירציה מוסברת בעתירה. היות ואני לא קורא עתירות, אז אם הכל היה מוסבר, זה היה מאוד קל, אבל כנראה שזה לא כל כך קל. כי אתם מסבירים לעצמכם וזה טוב. הרי, תראו, תקשיב, הרי כולנו, ליד השולחן הזה, כולנו חכמים, כולנו נבונים. הרי נגיד שיסתבר שהוא סיפר, אז אתם תהיו בעד זה שביבי יהיה ראש ממשלה. מה זה קשור אם אנחנו בעד המדבור? הרי זה קשור מאוד. מה המדבור? האם הגיוני לך שראש הממשלה ישקר? האם הגיוני שישקר שהיו שותפי סוד, והוא נתן את השם שלך בתור שותף סוד, ואתה אומר שאתה לא שותף סוד? האם זה נראה לך הגיוני? זה לא נראה לי הגיוני, ואני אומר בפומבי, הרי אני לא מסתיר. אני לא ידעתי, לא על הדבר הראשון ולא הדבר השני, אלא בדיעבד. שנייה, you didn't press any case. יש לך דבר אחד, אתה לא רוצה ביבי בתור ראש ממשלה. כל השאר תפל, כל השאר תפל. מה, תודה בזה, תהיה הגון, תגיד שכל השאר תפל. אז כל מי שלא רוצה ביבי, אין לו סיפור עכשיו. בעיניי, הנושא הזה של אי הדיווח הוא לא בסדר, אבל הוא תפל לגמרי בפרשה, הוא לא חשוב. כי מה שחשוב זה אם היינו יכולים למנוע את המצרים מלהיות בעלי צוללות. אז היה משהו רציני. במקרה הזה אין סיכוי למנוע את המצרים מלהיות בעלי צוללות, ולכן כל הנושא לא חשוב. אתה לא מבין שזה עניין תפל. ההסכמה של ראש הממשלה, ברגע שברור שהמצרים יכולים להיות בעלי צוללות בכל מקרה, ההסכמה של ראש הממשלה תפלה, והעובדה שהוא לא סיפר שהיא לא בסדר, עוד פעם, לא מגן עליה, היא עוד יותר תפלה. כי מילא אתה אומר, הוא נתן הסבר, הוא חשב שנכון שהם יקבלו את הצוללות האלה, והוא עשה טעות ענקית בזה שהוא לא דיווח למשרד הביטחון. אבל בין זה לבין קונספירסי, או לראות בזה זה בעיה שמפילה את מדינת ישראל, או השחיתות הכי גדולה שהייתה במדינת ישראל, נראה לי מטומטם. ומה עם הלחץ שלו לבטל את המכרז על ספינות המגן? גם זה לא קשור? עכשיו בוא, רגע, שנייה, אני מאוד אוהב, כל פעם שעוברים איתי מנושא, אני מבין שבנושא הקודם איבדת את הטיעונים שלך, עכשיו אתה עובר לנושא אחר. אז עכשיו אני אגיד לך מה אני יודע על ספינות המגן. זה לא נכון. אני אגיד לך מה אני יודע. ככה הניסיון שלי, חבר'ה, אני פחות או יותר בגילכם. זה הניסיון שלי, מישהו מתווכח איתך, ופתאום עובר לנושא אחר, סימן שתמו לו, בנושא הראשון. יש לי שאלה לנושא הקודם. רגע, שנייה, לא, יש לי שאלה לנושא הקודם. שנייה, אורי, שנייה. נשאלתי על 4 ספינות המגן. אני אספר לכם מה אני יודע, בסדר? בתאריך מסוים שאני לא זוכר מהו. אמרו לי, חיל הים מבקש תקציב ל4 ספינות מגן, ל4 ספינות שטח, על מנת להגן על ה-EEZ, על השטח שבו נמצא הגז. עבר עבודת מטה מסודרת בחיל הים, עבר עבודת מטה מסודרת בצה"ל, והגיע לראש המטה לביטחון לאומי לדיון. בדיון אפילו היה ויכוח על חשבון מי זה יהיה, לא חשוב, זה לא רלוונטי. אבל הדיון נכנס לי, כי זו הייתה השאלה שאני הייתי צריך להכריע, על חשבון מי זה יהיה. ונקבע שאנחנו קונים 4 ספינות. מה שאני אומר לכם עכשיו, ראוי לבירור אם מישהו היה באותה עת מנכ"ל משרד הביטחון, הוא עסק בנושא, לא אני, אבל איתו דיברתי, לכן אני אומר לכם, מה הוא אמר לי. אבל זה עדות שמיעה. מה שאמרתי לכם על הצוללות קודם, זה לא עדות שמיעה, זה מה שאני הייתי. פה אני אומר לכם עדות שמיעה. שאלתי את אודי, תסביר לי מה היה. הוא אמר לי, תראה, אני פניתי, עמידרור, לגרמנים שיממנו לנו את 4 הספינות באותו סידור. אנחנו נשלם עבור 2/3, הם ישלמו 1/3. הם לא ענו לנו, לא אמרו לנו כן, בשלב מסוים אפילו אמרו לנו לא, ואודי הוציא, ופה אני חוזר לעדות שמיעה, אודי הוציא מכרז בינלאומי. מכרז בינלאומי ניגשו כמה חברות, לדבריו, הגרמנים הבינו שהם הולכים להפסיד פה, חזרו אליו ואמרו לו, אנחנו מוכנים לממן 2/3. ואז הוא הלך על הגרמנים. זה מה שהסביר לי מנכ"ל משרד הביטחון. עכשיו יש פה איזו טענה, שנשמעה לאחרונה, שגם אם כל הסיפור הזה נכון, זה ספינות אחרות, כי זה הרבה יותר גדול ממה שהוצג בתחילת הדרך. אני לא יודע, אני לא בקיא לומר לכם את הדבר הזה, אבל גם אם כן, כמי שאומר לכם עוד פעם, הייתי 2 מזכיר צבאי שר הביטחון, ו3 שנים במל"ל, זקנתי וסבתי, וראיתי שכל פרויקט, כולל הפרויקט שאני התחלתי אותו, אני עשיתי פרויקט טכנולוגי אחד גדול, התקציב שהיה לי היה $25 מיליון ב-1989, עד שהלכתי למפעלים זה נהיה 37.5, וזה חזר מחו"ל 57. זה יצא לדרך עם 12 תחנות, וחזר משם עם 36. אני מתאר לעצמי, לא יודע, מתאר לעצמי שמה שקרה, שברגע נתנו לחיל הים לאפיין, כמו שאמר לי פעם עזר ויצמן, זיכרונו לברכה ללוי, יצא לדרך ג'יפ, חזר משאית. אני מתאר לעצמי שקרה אותו דבר בחיל הים, אבל בוודאי זה לא ראש הממשלה קבע מה תהיה התחולה של הספינות.
ההסבר למה הלכו לגרמנים, הכתובת לשאלה עם מנכ"ל משרד הביטחון, את זה שמעתי ממנו, אני מצטט אותו. עכשיו אפשר, רצית לשאול משהו. כן, אתה צודק שאני מניח החבורה הזאת רוצה שביבי יסתלק, אני גם רוצה שהוא יסתלק, אבל לא מהסיבות של צוללות או דברים כאלה, אלא מהסיבה שהוא פשוט שולט יותר מדי זמן, אני לא מתווכח, אני לא מגן עליו, אני לא הבאתי את דעתי בעניין. אני רק אומר, אלה שאומרים, ועדת חקירה, אני חושד בהם שזה לא הצוללות, זה ביבי. אני מסכים איתך, ואני חושב שההסבר שלך הוא מאוד מעניין, והיה כדאי להקשיב לו אתה לא רוצה נפש חפצה, אז בשום שכל. אבל אני אשאל אותך דבר אחד, שאני חושב, אתה אולי מכיר קצת את ביבי, תאוות הבצע שלו היא סימן אופי חזק מאוד. ויש פה שאלות... עצור את השאלה. אני לא עוסק בביבי, בחיים לא דיברתי עליו, אני עבדתי איתו, אני מרגיש שתרמתי הרבה למדינת ישראל ולתהליך קבלת החלטות בזמנו. אני לא עוסק לעולם ברכילות, והשאלה שלך מריחה ריח כבד של רכילות. אני אפילו לא בטוח שאתה צודק בתיאור שלך. אתה מדבר על שאלה שעוד לא, על ביצה שעוד לא... אמרת שהוא רודף בצע. כן, הוא רודף בצע, אני יכול להגיד את זה בביטחון רב. אני לא יודע להגיד על זה שום דבר אינטליגנטי. אני לא התרשמתי ככה, אבל יכול להיות שאתה יותר בקיא ממני בבני אדם. אתה יודע מה, אני חושב שבמקרה שלו, עוד לא נולד המלצר שקיבל ממנו טיפ. זה משהו אחר, זה לא רודף בצע. לא. אתה יכול להגיד שהוא קמצן, זה לא רודף בצע. בסדר, קמצן, אוקיי, נתקדם. אני גם את זה לא אומר, אני לא יודע, אבל אני לא יודע. אולי נגיע לשאלה. השאלה היא כזאת. הבן דוד שלו, חברו, העורך דין שלו, הוא איש מפתח בעניין הזה. הוא עצמו קונה מניות מצחיקות במחיר מצחיק, מהדוד האחר שקשור עם טיסן גרופ, ומוכר אותם ברווח מטורף. כל הדבר הזה לא מעורר אצלך איזה חשד שזה לא טיפשות רק, אלא יש שם משהו יותר עמוק, שאולי מתכתב נכון עם איך נקרא לזה, הרצון של ביבי, שהוכח לאורך השנים, ליהנות מכספים שהם לא שלו. טוב, קודם כל, אני לא יכול להעיד בשום מקרה משנתיים ו7 חודשים שעבדתי עם ביבי, צמוד, שהוא באיזשהו נושא ניסה ליהנות מכספים שלו. לא ראיתי דבר כזה, לא שמעתי דבר כזה, לא חשתי בדבר כזה, והיינו די צמודים, אם אני אגיד ככה בעדינות. אני לא בקיא בפרטי קשריו עם קרובי משפחתו. בשום צורה ואופן, עבדתי צמוד עם איציק מולכו, צמוד מאוד, והתרשמתי שזה בן אדם משכמו ומעלה, ישר בצורה קיצונית, ג'נטלמן שכבר אין כאלה בחברה הישראלית. את שמרון הכרתי ברמה של שלום שלום, לא מעבר לזה. או מה שלומך. אבל אני מסתכל על התוצאה, משטרת ישראל עשתה ככל שביכולתה להפליל את שמרון. ובסוף מה שהיא מצאה זה משהו שלא קשור לצוללות. בנושא הצוללות, לא הבן דוד ולא גיסו, לא נאשמים בשום דבר. וחזקה על משטרת ישראל שאם הייתה מוצאת משהו שנוגע לאחד מהם, היא הייתה יוצאת מגדרה להביא את זה לכלל האשמה. והעובדה ששניהם נמצאו נקיים לגמרי, נגד שמרון יש משהו שלא קשור לצוללות, קשור לכספים שהוא החזיק, צריך להחזיק בקופה כזאת לפי שזה לא קשור לצוללות. העובדה ששניהם בנושא הצוללות יצאו נקיים לגמרי, אומרת לי שבנושא הצוללות הם נקיים לגמרי. אם אפשר לשאול שאלה, אמרת... אבל אני אגיד לך יותר מזה, אם שמרון היה שואל אותי, עמידרור, בדעתך אני צריך להיות עורך דין של מישהו שהוא סוכן של צוללות במדינת ישראל, הייתי אומר לו, בשביל הריח הטוב, אל תהיה שם. יעקב, בדיון שאמרת לגבי הקטע שזה טיפשות ולא יותר מזה, העובדה שהוא לא דיווח... להערכתי, אני לא יודע. להערכתך, לבוגי יעלון העיד בצורה מפורשת, שהוא שאל אותו שאלה ישירה לגבי האישור לגרמניה, אם הוא נתן אישור לגרמניה למכור למצרים, והוא נענה בשלילה. זה לא טיפשות, זה היה שקר שלו. היום הדבר הזה זאת עובדה. לא, זו עובדה שבוגי אומר אותה, זה לא עובדה, לא. הוא גם היום עד הרעיון למרציאנו, שבה הוא פתאום אמר, כן, אני נתתי את האישור, הוא גם שיקר לגבי עצם העובדה שהוא נתן אישור. אלה עובדות. תקשיב, זו עובדה שבוגי אומר אותה. כשאתה אומר את המשפט הזה, אתה צריך להיות מאוד זהיר. למה? מדובר פה בשני בני אדם, שיש ביניהם דם רע בכמות שמספיקה לחצי המדינה. ולכן, אני לא יודע להגיד שום דבר, אני מאוד מחבב את בוגי, אני מאוד מעריך את ביבי. אני עומד פה בין שניהם, אני לא יודע להגיד לך. אני אומר לך עכשיו, אבל בלי להסתיר את דעתי. אם ראש הממשלה לא דיווח לשר הביטחון שהוא אישר למצרים, זה לא בסדר. אני רק לא מצאתי שום דבר שהוא הרוויח מזה. כל מי שמדבר איתי לא מצליח להראות לי מה הוא הרוויח מזה. כי אתה לא יודע את מה שהוא הרוויח, כי אתה לא בקיא בחשבון הבנק שלו. השאלה היא לא זאת. אבל גם אתה לא בקיא בחשבון הבנק שלו. למה הוא אמר שאתה היית שותף סוד? למה הוא אמר שעמוס גלעד היה שותף סוד, ושלושתכם הכרזתם שלא ידעתם את השותף הזה? הוא לא אמר על עמוס גלעד. הוא אמר עליי, ועל המחליף של מחליפי, לא, על מנדלבליט ועל נגל. בסדר, שלושתכם הוא לא אמר על עמוס גלעד. שלושתכם הכחשתם. אני לא יודע, תשאלו אותו. אני לא יודע, אני לא יודע למה הוא אמר את זה. יש דברים שאני לא יודע, אני לא יודע. אני לא יודע.
אתה יודע שהוא לא טיפש. תקשיב, עוד פעם, טיפש הוא לא. אי אפשר לקחת ממנו, אפילו אלה שלא אוהבים אותו, מוכנים להגיד שהוא לא טיפש, כפי שהרגע שמעתי. אז למה הוא שיקר? למה הוא שיקר שהוא לא נתן אישור, ואחרי זה הודע? ולמה הוא אמר שאתם... לא יודע, חבר'ה, תשאלו, אני מסביר את מה שאני יודע. אתה לא רוצה לשאול? לא, אני לא רוצה לשאול. אני לא שאלתי אותו, ואני לא... למה אמרת שאני שותף סוד בזמן שאני לא? תקשיב, אני לא חוקר את ראש הממשלה, אתה רוצה תחקור אותו. אני ניסיתי להבין מה הוא הרוויח, הרי מה שבאמת חשוב זה למה הוא לא אמר לשר הביטחון, או למשרד הביטחון. אני ניסיתי להבין מה הוא הרוויח מזה, אף בשביל תיאוריית הקונספירציה, כי הייתי צריך להחליט בין קונספירציה לטיפשות. אף אחד לא הראה לי מה הוא הרוויח. ולכן, ונכון, אני לא מכיר את חשבון הבנק שלו, אבל אני כן ראיתי תחקיר של מה אחוז ההשפעה של הצוללות על הרווח של החברה שבה הוא החזיק במניות, מישהו אמר מניות טיפשיות, אני לא יודע, מניות שמרוויחים להם כל כך הרבה, כנראה לא טיפשיות, אבל אני לא רוצה להתעסק עם זה, לא מבין במניות, לא, אין לי, בעצם יש לי טיפה. עד לפני חודש יכולתי להגיד שאין לי מניות, עכשיו יש לי מניות, אבל אני לא מבין בזה, באמת שאני לא מבין בזה. אני ניסיתי להבין מה הוא מרוויח, ולא מצאתי. גם אלה ששונאים אותו לא הצליחו להצביע לי על מה הוא הרוויח, מזה שהוא נתן מזה שהוא לא אמר למשרד הביטחון. מילא, אפשר להגיד שהוא הרוויח מזה שהוא אישר למצרים. נגיד שפה יש איזו קונספירציה, הוא אישר למצרים כישר לך. אבל אם הוא היה בא לבוגי, 24 שעות אחרי זה אומר לו, אדוני שר הביטחון, אישרתי לתת למצרים צוללות מסוג X. אז מה בוגי היה עושה? היה עוצר את התהליך. ולא היה קורה כלום. יעקב, למה הוא... אם זה הסבר כל כך פשוט, למה הוא צריך לספר לעם ישראל שיש סוד, ושיש לסוד הזה שותפים? יעקב עמידרור, האם זה לא עניין אותך ללכת ולשאול אותו? תקשיב, היות, ואני בוחר מה מעניין אותי לדבר עם ראש הממשלה במעט הפעמים שאני רואה אותו, וזה לא היה אחד הנושאים. זה ממש לא עניין אותו. אותי ממש לא עניין, אני מבין שאותך זה מאוד מאוד חשוב. לא אותי, אותך הוא שם לפני כל עם ישראל כמישהו ששותף לסוד, ואתה לא, וזה לא מעניין אותך. לא, אמרתי מיד שאני לא שותף סוד, לא התביישתי, אמרתי מיד. אני אומר את זה גם היום בכל רם, שאני לא שותף סוד, אבל באמת זה לא מעניין אותי. אתה יודע כמה דברים אחרים מעניינים אותי, אם אני כבר אגיע לסדרת שאלות עם ראש הממשלה, שאני אשאל אותו לפני הדבר הזה. מעניין אותך לשבת עם 8 טייסים זקנים, ולהסביר את הנרטיב הזה, ולא מעניין אותך... אני לא שומע. אני אומר, מספיק מעניין אותך להקדיש זמן ל8 חטיירים בקימוס בחיל אוויר. רגע, פיקששתי פה, משהו לא תקין אצלי, פיקששתי. משהו פה התפקשש אצלי ולא שמעתי אותך. תחזור. מה שאני שואל, האם הנרטיב הזה שלך הוא כל כך חשוב, למה אתה לא יוצא במסיבת עיתונאים לפני כל עם ישראל, ומספר את הסיפור הזה, בטוח תקבל כל התקשורת? האם דיבור עם קבוצה כזאת כמו שאנחנו, זה ניסוי כלים על הנושא הזה? אתה יודע מה, זה רעיון טוב, לא חשבתי עליו, אני לא חושב במונחים של מהסוג הזה שתיארת. אני אמרתי לשלומו, אם זה החברים שלך וזה חבר'ה רציניים, אני מוכן להסביר להם. אבל אני לא רואה את עצמי עומד במסיבת עיתונאים, אני לא איזה דמות שרוצה להיבחר או לנקות עצמה. אבל אין נושא יותר מעניין את עם ישראל היום, אין נושא יותר מעניין את עם ישראל היום, מאשר לדעת ראש הממשלה שלו נשחק אלוהים. אני חייב רגע להתערב. גיא שאל אותי את אותם שאלות בסגנון אחר, איך זה יכול להיות שלא מעניין אותך מה קרה לפני 5,000 שנה עם כדור הארץ, וזה לא מסתדר עם התורה וכל מיני דברים כאלה. אז גיא הוא ככה אוהב לשאול שאלות, איך כל דבר לא מעניין אותך. עזוב, זה נראה לי, עזוב, זה באמת... זה היה נוח? כן, תקשיב, אני לא איש של מסיבות עיתונאים, אני לא הולך למסיבות עיתונאים. אם תהיה ועדת חקירה, ודאי שאני אלך להעיד, אני לא מתבייש במה שיש לי. אני גאה במה שיש לי. אם תהיה, אז אני... יזמינו אותי, אם לא יזמינו אותי, אז אני לא יודע, אבל אם יזמינו אותי, אני אבוא ואני אעיד. אני דרך אגב חושב שחלק ניכר מאלה שהם בעד ועדת חקירה, לא ירצו שאני אבוא לוועדת חקירה, כי אז יסתבר שחלק ניכר ממה שהם חושבים לא מחזיק מים. אפשר לשאול שאלה בכל זאת? בוודאי. שלום רב. אהלן, תואר כאן השתלשלות, הלוא של הנושא של האירוע, ואתה אמרת שלא היה לו מה להרוויח, זו דעתך בסדר. אחר כך, כשהוא הודע, ואמר לקרן מרציאנו את 3 השמות, אתה אומר שזה גם מעשה טיפשות שהוא נעשה בלחץ. אבל הלוא מאז הייתה לו הזדמנות, במקום לצאת שקרן, להסביר למה הוא העלה את 3 השמות האלה. המהלך הזה שבו, שבעצם 3 האירועים האלה, האירוע הראשון של אי הדיווח, האירוע הראשון שהוא המציא את השמות האלה של שטחה, זה מעשה טיפשות, ויכול להיות באמת שזה מה שזה היה. והאירוע השלישי שלא קרה, שהוא הסבר למה הוא העלה את השמות האלה, אחרי שהסתבר שלא היה ולא נברא, והסירוב, רעיון ההורדה של ועדת חקירה, בהנחה שהכל בסדר, ובעצם לא יצא כלום, עוררים חשד. עכשיו זה נכון שלא היינו עושים את השיחה הזאת איתך, אם היינו כנראה מצביעי ביבי. אבל כיוון שיש לנו סדרה ארוכה של הוכחות לכאורה לנו, של מעשי רמייה, שוחד וכן הלאה, אז אנחנו מן הסתם קצת יותר חשדנים ממך. ולכן 3 האירועים, 2 אלה שקרו ואחד שלא קרה, מעוררים אצלנו את המחשבה של חיבור בין החשדות ב3 התיקים ודברים אחרים לבין זה, ולכן ראויה פה ועדת חקירה, ועצם זה שהצד השני לא רוצה ועדת חקירה, מעורר בעצם מביא את הנושא הרביעי. אפרופו, יכול להיות שצריך לעשות ועדת חקירה על אוסלו, אבל אתה לא יודע ששם הכל פתוח.
באמת זה היה מעשה טיפשות, ואתה גם כתבת על זה לא מזמן. מליק, שם ירו כבר בנאשם. אוסלו כבר ירו בנאשם, הוא כבר לא פה. תן לו לענות, בבקשה. תראו, אתם שמים אותי במצב לא נוח, יש דברים שאני לא יודע. אני לא יודע למה ראש הממשלה לא אמר למשרד הביטחון. אני לא יודע למה הוא שם את שמי ברשימה. אני יכול להעריך, יש לי... זה בכל זאת, אני לא בעד ועדת חקירה, אבל לעצמי ניסיתי להבין למה בכל זאת הוא שם את השם. אז יש לי איזו השערה למה, אבל אני לא מוכן לשתף אותה. אני חושב שהיא לא בתחום הקונספירציה. ולמה הוא לא אומר אחרי ששלושת אנשים שאמרו שצריך לשאול אותו. תראו, אבל בסוף מה אתם אומרים? אתם אומרים, תראו, מסתתר פה משהו נורא. עכשיו, אתם יודעים כמוני שמשטרת ישראל הקדישה לנושא של הצוללות ימים כלילות, ובסוף היא לא מצאה שום דבר. לא בסדר של הממשלה. לא נכון, מנדלבליט לא נתן להתחיל חקירה על נושא הצוללות. זה לא נכון. מנדלבליט הוא עכשיו המגן של הממשלה. הבנתי. חד משמעית, הנושא הזה, הוא מגן עליו. לא, לא יודעים לו שום סיבה, להתחיל חקירה. בשביל להתחיל חקירה נגד מישהו, שיהיה חומץ, לא היה שום חומץ. אז הרי עכשיו, אחרי שאתם מכירים את מנדלבליט כל כך הרבה שנים, להגיד שהוא היה בכלל חומר והוא לא ישאל לחקור את ראש הממשלה, זה נראה לי, איך אני אגיד, טענה לא אינטליגנטית. עכשיו, תשאלו את עצמכם איך זה יכול להיות, אם אתם צודקים, שהמשטרה השקיעה כל כך הרבה זמן בניסיון למצוא טענות נגד ראש הממשלה ונגד איציק מולכו ודוד שמרון, ובסוף יצא עם אפס סביב מראש הממשלה, ותזכרו, יש אנשים במערכת שהיא כן המליצה להעמיד לדין, זה לא שהיא לא הגיעה לשום דבר, אף אחד מהם הוא לא ראש הממשלה או מישהו שמאמינים שיש לו קשר של פשע עם ראש הממשלה. רגע, זה בעיה של הסתם. לחשוב שהדבר הזה קורה, ויוצא ממנו שום דבר, ובכל זאת אתם ממשיכים להחזיק. רגע. דורית, את מפריעה. זה מראה שמשהו פה, עם כל הכבוד לכם, כן? אני לא רואה בסיס לוועדת חקירה. אגב, רליק, אתה מעלה את העניין של אנחנו, בגלל שאנחנו לא מצביעי ליכוד, לדעתי אריה אלדד הוא איש ימין מובהק ועיתונאי בכיר, והוא זה שקורא לוועדת חקירה. זה לא קשור לזה שאנחנו בעד ביבי או נגדו. אנשי ימין ישרים רוצים להבין את הפרשה הזאת, זה לא קשור לשמאל וימין. עזוב את זה רגע, ברשותך. השאלה הייתה, יעקב, אתה העלית את קנדה מסייע, שמנדלבליט לא המליץ או לא אישר למשטרה לחקור את הנושא של ביבי. ובהמשך דבריך, אמרת חקרו, המשטרה חקרה וכן הלאה. המשטרה לא חקרה את הנושא של ביבי, כולל עם טיסנקרופ, כולל עם הקשרים, וגם הכתבה המושתלת ההיא, שבשיטתי הייתה מושתלת לגבי הקשר בין המניות לבין טיסנקרופ, כי יש כתבות אחרות שאומרות אחרת ממה שאתה טענת. מנדלבליט, לשיטתך, נתפס כאילו הוא נגד ביבי, אבל לשיטתנו, הוא בסופו של דבר הגיש את התביעות בשלושת התיקים כמי שכפו עליו הר כגיגית, והוא ניסה להגן עליו לאורך 4 שנים כדי שזה לא יקרה. הנרטיב הזה, שאתה בעצם נאחז בו, כאילו מנדלבליט הוא נגד ביבי, אין לו רגליים. אני אעצור, תראו, היות ואני חש כידיד של מנדלבליט, אני לא יודע אם הוא חש כידידי, אבל אני חש כידידו. אני לא חושב שמנדלבליט הוא נגד מישהו או בעד מישהו. אני חושב שהוא מונחה על ידי דבר אחד, מה שהוא חושב שזאת האמת. ואם הוא היה חושב שצריך לחקור, הוא היה חוקר בלי היסוס. ואם הוא חשב שלא נכון לחקור, זה כי הוא חשב שנכון מבחינת הצדק והאמת לא לחקור. אני מכיר אותו לא מעט שנים, ובניגוד לכל מיני אנשים שטוענים נגדו, אני חושב שמה שמנחה אותו זה רק דבר אחד, מה שהוא חושב, יכול להיות שהוא טועה, שבסוף בשביל זה יש בית משפט, מה שהוא חושב שזה נכון וצודק. ולכן אני לא חושב שהוא מגן על ביבי, אני חושב שהוא שונא את ביבי, הוא, לפי מה שיש לפניו, הוא עורך דין שמונחה על ידי האמת. אבל אני אומר, אם אחרי כל מה שהמשטרה עשתה, ותודו, לפחות התאמצה, בנושא הצוללות, היא לא הגיעה לשום דבר שמאפשר למנדלבליט להגיד, אפשר לחקור את ראש הממשלה, ולגבי שמרון היא לא מצאה שום דבר, ולגבי איציק מולכו היא לא מצאה שום דבר שאפילו לא קשור לצוללות. היא כן מצאה דברים, כבר היה נגדו תעודה של כתב אישום, והוחלט לבטל. לא קשור לצוללות. לא קשור לצוללות. מה שהיה שם זה עניין של איפה נכון להפקיד כסף כעורך דין, נוגע לדיני מיסים. לא קשור לצוללות. לא הוא ולא איציק לא הואשמו בשום שלב על ידי המשטרה. זאת אומרת, המשטרה לא המליצה להגיש להם משהו בנושא הצוללות. ומה שהם הגישו על דוד שמרון, שיעמוד לדין, אם באמת יוחלט להעמיד אותו לדין. אבל זה משהו שנוגע להתנהגותו כעורך דין ולא קשור לצוללות. אני יכול לשאול משהו? יעקב, אני זוכר את מנדלבליט מכריז מיד בהתחלה שביבי, אני לא יודע איך הוא הגדיר את זה, אבל הוא לא חשוב בזה, כאילו הייתה איזו תחושה שהוא קצת הזדרז לפני שאפילו המשטרה נכנסה לעובי הקורה. אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת, האם יכול להיות שמנדלבליט החליט להקל פה מחשש שאם הגרמנים יגלו שבעסקה הזאת הייתה מעורבת שחיתות, אז הם יבטלו את העסקה? אתה שואל אותי שאלה שלא מתחום העולם שלי, אני לא יודע להגיד עליה. תזכור שהוא כן הייתה המלצה להעמיד לדין, לא של מנדלבליט, אבל של המשטרה,
את ראש הלשכה של ראש הממשלה, ברח לי השם שלו, שרן, ולכן כאשר התגלתה שחיתות ויש המלצה להעמיד לדין מפקד חיל הים ואת סגן ראש המל"ל, זאת אומרת, יש אנשים במערכת שהומלצו לעמוד לדין על ידי המשטרה, לא יודעת הפרקליטות בינתיים, ולכן אני לא חושב שהיה פה, אם עוד פעם היכרותי עם מנדלבליט, אם הוא היה חושב שזה מה שנכון לעשות, הוא לא היה מהסס. ועוד הערה... אבל מה שאני אומר לך עכשיו זה הערכה, אני לא יודע, לא שאלתי אותו מעולם, לא דיברתי על זה איתו מעולם, כל מה שאני אומר פה זה על הערכה שאני מכיר את הבן אדם, ולדעתי הוא אדם ישר. בסדר, עכשיו לי יש הערכה למה ביבי פלט את שלושת השמות. הוא פשוט נלחץ, וכשהוא נלחץ, וזה אני אומר על סמך קצת היכרות, והרבה דיבור עם אנשים שיש להם הרבה שעות ביבי, כשהוא נלחץ הוא יכול לפלוט שטויות ואחר כך להתבצר סביבם, כלומר, לא היה פה, אני דווקא בעניין הזה, הייתי מחזיק בתזה שלך של טיפשות ולחץ יותר מאשר איזה קונפדרציה. כן. חברים, האם יש עוד למישהו איזושהי שאלה, או שאנחנו יכולים לשחרר ולהודות ליעקב עמידרור על הזמן שבילה איתנו? תודה רבה, היה מאלף. תודה רבה לכולם. תודה רבה לכם שהזכרתם ללמוד. אני רוצה להודות אישית ליעקב שענה לבקשתי ודיבר עם כולנו, וגיא שקישרת את כל הצוות הנחמד הזה שהיה פה יחד איתנו, את חלקו נמכיר, חלקו פחות, ושיהיה רק בהצלחה למדינת ישראל. אמן. אמן כן יהיה רצון, עם הרבה צוללות. ביי. להתראות.